הייתי כזה, הוא היה משחרר אותי, אפילו לצאת לפיפי אני לא יכול פה. קלפוש, אתה יכול להתחיל לזוז שם עם העניינים שלך? אתה אומר, הוא תלה אותי פה בפינה, כל מה שצריך לעשות זה מארזים של אנטק, הוא לא נותן לי לחיות ולאכול. עשינו וידאו כזה בעבר על כל מיני מארזים של אנטק בנקודות מחירים שונות, וזה תפס נורא יפה, אהבתם אותו, רציתם עוד, אז רק לקח לנו שנה וחצי לעשות את זה. יפה. יותר. TML גיימינג ומיטבו. יש לנו פה, יש לנו פה שלושה מארזים, זה ה-X81, הוא עולה 270 שקל, יש לנו פה ה-X90 שהוא עולה 328 שקל, 330, ויש לנו פה את האנטק P20 שזה 370 שקל. מתי תכלס אתם תיקחו כל אחד מהמארזים האלה, מה השימושים שלו, מה מגיע עם כל אחד מהם, בואו נפתח אותם ונראה, והכי חשוב שיש לנו פה 40-90, כי אנשים בארץ חושבים שמארז לא כזה משנה, אז בוא ניקח את המארז הכי זול ונראה אם הכרטיס הכי יקר, הכי גדול יכול להיכנס אליו, כי הגדלים שלו הם פשוט מגוחכים. אז לכל מי שרוצה לקנות כרטיס מסך שעולה, כמה עולה כרטיס? כמה זה עולה היום? 40-90? 3.5? 4? 5 אלף שקל? אני כבר לא... מה? לא יודע, בין 3.5 ל-5. מה? 7? כמה? מה? נו, כמה? 9. 9,000 שקל, יפה. אם אתה רוצה לקנות כרטיס מסך ב-9,000 שקל ולקנות מארז ב-270 שקל, אני לא אגיד את דעתי עליכם, אבל בוא נבדוק אם זה ייכנס. כואב לי בפנים. בוא נתחיל לפתוח. זה הסכין הכתומה של יד, שחותכת רק בקצה שלה, כל השאר לא חותך. תראה להם. איזה יופי. רואים פה, לא חותך, בפינה אחת ממש. אלי אקספרס במיטבו. אבל זה כתום, זה מה שחשוב לליד. נכון. לא כתום, לא קונה. לא תשבור. למה? מתחילים עם ה-AX81 אליט. שוב פעם, 270 שקל. אליט? נו, AX. אולי נשמע כאילו, אתה אומר בעין. אליט, מה אתה רוצה? אליט. אתה רוצה אליט? AX81, לא 2, אמרתי! מתחילים מה-AX81, אילית! מתחילים מה-AX81, אילית, בפעם השלישית, מארז ב-270 שקל. מארז ב-270 שקל. משהו שנורא מגניב שראינו, שיש פה שלוש מעברי RGB מקדימה. ועוד אחד מאחורה. רגע, שוב, תראה איזה יופי. תראה עם ה-RGB. אז יש שלוש מעברי RGB מקדימה. איזה יופי, נו. ויש עוד אחד מאחורה. איזה יופי. שהוא יכפרה עלייך. אם לוקחים בחשבון שכל מעברי RGB היום עולה בערך 40 שקל, לפחות של אנטק בסט של 3, יש לכם פה 4 מעברים במארז של 270 שקל. שוב פעם, נראה ממש ממש טוב לתקציב שלו. בואו נפתח אותו קצת. מה שנורא נחמד זה שהזכוכית היא על סלייד, וזכוכית לא על סלייד, אתה מתפוצצת עכשיו. סלייד? מה זה סלייד? לא, יש לה תפיסה, כאילו, יש לה זה, יש לה פה ברזל. מסגרת. כן. סלייד. סלייד. איזה שמות. נכון. ביטויים. אם אין שמות, תמציא מתשוקה. ועוד משהו ממש מגניב, זה שמגיע עם RGB Hub, מה שאנחנו לא ראינו אף פעם במארז בתקציב הזה. האמת זה פינוק. ממש. מבחינת ה-IO, אין פה משהו, באמת, אין פה משהו מיוחד. כפתור כיבוי והדלקה, כפתור ריסטארט, שזה נהדר, כי חלק מהמארזים בתקציב הזה אין כפתור ריסטארט, ויש פה כפתור לשלוט על הלדים, שתי USB 2 ו-USB 3.1, ומיקרופון ואוזניות משולב. המש הפנימי, גם כן, שזה יכול לשמש בפילטר, מאוד קל לשטוף אותו אחר כך, להוציא אותו, לנקות, להחזיר. נראה שגם אפשר להתקין פה למעלה קירור all in one, נראה לי שזה 280, לא חושב שזה 360, כי זה עדיין קטן, אבל 240, אמרתי 280. נראה לי, אני לא חושב שזה ייכנס פה. לדעתי זה יהיה בעייתי פה עם לחבר קירור מספיק רחב, בגלל שתהיה פה בעיה עם הלוח חם, מבחינת המרחק, אבל זה כן נתאים למעברים. נכון, ונעשה את מבחן הצ'יפו. אם אתם קמצנים במיוחד, ממש כן. ואתם לא רוצים לבזבז כסף על מה, ככה, נכון? רוצים לדחוף ב-40-90 או 40-80, כי זה בערך אותו גודל. ישר זה לא נכנס. איך הם בעיה להכניס אותו, אבל
לשבת הוא יכול לשבת. נראה שכן. כן? רווח קטן. אתה רוצה לצלם? אני מצלם. הנה. רווח פיצי. פחות, אצבע. אצבע זה בסדר. דבר אחד שכן שמנו לב אליו, אבל אני חושב שאין מה לעשות כבר בגודל הזה, זה המרחק שיש לכם בין הבקפלייט הזה לבין מה שסוגר, הדלת שסוגרת את המארז. אין פה הרבה מרווח לסדר את כל הקבלים, אז מבחינה הזאת כן יהיה לכם קצת לדחוס, בוא נגיד את זה בצורה נחמדה, אבל חוץ מזה אני לא רואה שום דבר בעייתי עם זה. אפשר לשים פה שתי קוליונים, 3.5. כן, את זה אהבתי. כן. אני זוכר. את זה ליד ממש אהב. ממש קל לפרק את הכלוב של הקוננים. גם מי שלא רוצה להשתמש בו בכלל, וגם מי שרוצה לשים שתי קוננים, אחד בפנים, אחד למעלה. מה שמגיע פה בתוך הקיט הזה, יש פה קצת גומיות, כדי שהקוננים הקשיחים לא יעשו לכם רעש, וגם זה טוב לחיים שלהם, לבריאות של הקונן. כל הברגים, קצת זיפים, למרות שלא יודע אם צריך, וגם מפצל למעבררים כדי לחבר אותו. טוב, בזמן שהוא עורך את המארז, יש לי עוד משהו אחד קטן להוסיף, והיה לי מאוד חשוב, וזה נוגע לכל המארזים שיש פה היום. בגדול, גם בגלל המצב שאנחנו נמצאים בו, וגם בגלל 1001 דברים אחרים, אינפלציה, בלה בלה בלה, המחירים של כל המארזים בשוק קצת עלו. אז עדיין, לראות מארז כזה, שהוא די ברמה של ה-AX400, אם אני זוכר את השם שלו נכון, זה לא היה NX, אבל יכול להיות גם NX, או מארזים אחרים, ועדיין, אין פה פשרות יותר מדי גדולות, כן, זה מארז קטן יחסית, אבל כל בנייה יכולה להיכנס בו. במחיר כזה, עם המפרט שמגיע איתו, זה ממש יפה בעיניי. לפוס ממש יפה בעיניי. יציון. הידית נתקעה. בוקשר מקצועי. תראה איך אני פותר את הבעיה. קורא את הקנטון קצת. לא קורה כלום, פליקיטי פלקיטי, תראה איזה יופי. ולמי ששאל, רגע, ולמי ששאל איך הכנסנו את האור למארז לפני שבדקנו אותו מקודם, אנחנו לא נגלה לכם. אנחנו עושים לו טיפול רקטלי, כמו שנאמר, ועושים ככה, תראו, איזה יופי, לאט. Pain is life, life is pain. נמשיך עם המארז AX90, הוא 50 שקל יותר מהמארז הקודם, מה שמביא אותנו ל... 230 שקל? לא, 270 שקל. 228 שקלים חדשים! 228 שקלים חדשים. בואו נפתח אותו ונראה מה אנחנו מקבלים פה. קודם כל, דבר ראשון הוא הרבה יותר רחב. זה שומע שכנראה הכרטיס מסך ייכנס לכאן בקלות רבה. אני אוהב את זה. אני ממש אוהב את זה. גם תראו, אפילו פילטר. כבשעשים, שני מעברים יצא. כן, עדיין, פילטר זה יפה. פילטר מגנטי, כן. חלק אחורי מאוד מאוד דומה למארז הקודם שראינו, חוץ מזה שיותר רחב כמובן, יש פה RGB hub, כל הקבלים נראים אותו דבר, ה-IO למעלה בדיוק אותו הדבר, אחד לאחד, גם הכלוב מלמטה מתפרק בקלות, אותו קיט מאחורה, 3 מעברים RGB מקדימה, ועוד אחד. שוברת. עם שתי אצבעות, משוגע, זה הכוח. 3 מעברי RGB מקדימה, ועוד אחד מאחורה. זה הפרונט. תראו איזה יופי. פה יש פה פילטר, כן? זה לא כמו קודם שזה המש. כן. אני אישית פחות אוהב את הפלסטיקים האלה מקדימה. הניסיון שלי... אבל אתה מתן משהו שקל. לא, סבבה, אני אומר נטו. מבחינת הניסיון שלי לנקות את הדברים האלה זה פחות כיף. צריך עם מברשת שאתם רוצים, זה מברשת והרבה מים. כמובן, מהצד הזה לשים מים, יהיה בפנים החוצה. ולא כשזה מורכב על המון. ולא כשזה מורכב כמו ליעד שהוא עושה. להבריש יפה. אתם רואים, יש לי פורמה. אני מאמין שזה ממש בקלות. לא תהיה כאן שום בעיה להכניס all in one מקדימה, גם אם אתם רוצים. יש לו המון מקום. יש פה... היה קודם אצבע, יש לנו 3 אצבעות. נכון. יפה. מדעי. פה אני רוצה להוסיף על החלק העליון של המארז, יש לנו אפשרות לחבר עד 360 מילימטר לעומת מה שהיה קודם, שזה רק 240. אפשר גם לעשות זה עם מעבררי 140, אבל לדעתי הם יהיו קרובים מאוד ללוח M כבר, וזה לא יתאים עם All in One. זאת אומרת, אם זה מעבררי יציאה. החלק של הספק כוח מחורר לעומת המארז הקודם, שזה היה סגור לגמרי, לא יודע אם זה יתרון החיסרון, זה אם אתם אוהבים את זה או פחות אוהבים את זה. פאק!
הכיפורים האווירים. אפשר, נכון. ופה, זה אני רואה. נכון, זה סבבה, אני פחות, המעברים פה למטה פחות מדברים אליי. אז אני רוצה להוסיף עוד משהו קטן בזמן שאומרים מתפעל ומתפעם ומחזיר את המארז למצבו הראשוני. בעיניי זה מארז תקציבי ממש מגניב, כן, הוא לא זול כמו הקודם, אבל זה לא יבייש שום בנייה שתשימו בו. הוא נראה טוב, מגיע עם זכוכית, יש בו מספיק מקום. פילטרים על הכל, וואלה, כן, זה לא קאטינג אג', זה לא הדבר הכי מטורף בשוק, אבל בהחלט יותר ממספיק. אין USB-C. עד עכשיו לא היה באף אחד מהם, אבל וואלה, הוא גם נראה סבבה, כאילו, אתה מסתכל על זה ואתה אומר, פעם מארזים של אנטק היו נראים כזה, חצי כוח בתקציב הזה, זה נראה טוב, גם הקודם נראה טוב. העובדה שהם מצליחים לתת לך 4 מעברים ו-RGB hub במחירים האלה, שרק hub רגיל עולה לך לפחות 60 שקל, זה מטורף בעיניי. אתה יכול לקחת אחד? מאוד. וכל השאר מביך. עוד פעם, בחסר ירוד מוחלט. למה? איזה נבלה אתה, אני תופס את זה ככה, זה יורד לאט. לא מתבייש? אוי, נתחיל עם ה... באתי להגיד, עם הפילטר הנשלף, אבל לא נשלף כזה. אופה! אה, מצ'וקה! פילטר! אנטק P20C! תאמת שהמארז הזה כבר רק מבחוץ איך שהוא נראה, זה כבר איזה 3-4 מדרגות קפיצה. הוא עולה 370 שקל לגרסה השחורה, 379 שקל לגרסה הלבנה. ואם אתם רוצים מעברי RGB, אז זה יהיה 400 שקל. אז עוד 30 שקל אתם מקבלים 3 מעברי RGB. אפרופו, יש לנו גם גרסה לבנה. יוינק! אז זה הגרסה שהיא לא RGB, עם קליפס. כן, הם לא RGB. אבל לפי שהמעברים לבנים לגמרי. על הקדימה עברנו, בואו נפתח אותו ונסתכל על הכמות יתרונות שיש פה. הדבר הראשון שאפשר לראות זה שהברגים פה הם captive screws. זה אומר שהם לא יוצאים החוצה, לא הלכו לכם לאיבוד. נפלא. יתרון גדול מאוד בשביל אנשים כמוני. שדברים הולכים להם לאיבוד כל הזמן. גם החלק ההוא? גם החלק הזה. כן. לא. אם אנחנו עוד מסתכלים על החלקים מבחוץ, אז גם... ספק כוח. זה לא שיפור גדול, גם הברגים האלה הם captive screws, אבל אתם יכולים לחבר את הספק הכוח לזה ולהכניס אותו מפה, במקום להכניס אותו מהצד. גם כן, נורא חמוד. אפשר לראות שסוף סוף יש לנו את ה-USB-C הראשון שלנו, ואלה USB-3 גם כן. מיקרופון ואוזניות, הפעם הם מופרדים. ופה אתם רואים, אין כפתור ריסטארט, יש לכם רק on-off ו-LED. הרבה דברים. נכון. האב, שידוקה בניקרומטים, בנקודת מחיר הזאת, אנחנו כבר רואים האב יותר מתקדם, שהוא גם האב של RGB, והוא גם האב של המעברירים. יש לכם את הכל פה, גומי. יש פה מלא גרומטים מגומי. בואו נהפוך את המארז, מבפנים זה יותר נראה טוב. ולא משנה מאיפה אתם מעבירים את הכרטיס מסך, או את החיבורים האלה לתוך הלוח M, זה הכל יראה יפה ומסודר. ו-GPU bracket, שזה נורא יפה, כדי שהכרטיס שלכם לא יקבל פה סג למטה. וזה מגניב, כי זה חלק מהמארז. כן, שוב המארז גדול, בואו נכניס את הכרטיס מסך פנימה, כמו שעשינו עם האחרים. לא צריך להתאמץ. זה בערך אותו הגודל כמו המארז השני. אפילו קצת יותר גדול אולי. לא, 3 אצבעות. מדעים, 3 אצבעות. אני כן רוצה להגיד עוד משהו אחד. רואים את קלפוס מלמעלה, זה נחמד. יש לנו כאן תמיכה לרדיאטור עד 360. כל הדבר הזה יושב באופסט, בגלל שיש לנו עוד מקום בעומק של המארז, אז יש לנו מלמעלה איזשהו אופסט קטן לכל החלק העליון, שמאפשר לנו באמת להתקין מגוון רחב יותר של קירורים, בזמן שאנחנו לא ממש מוותרים פה על התאימות. ותראה, תהפוך, אתה לא עלינו את הקדימה. אתה עלינו את הקדימה. איזה יופי הקדימה? על מה אתה מדבר בכלל? אתה רואה שזה מארז נורא יפה. תראה. זה יושב על פגים כאלה, וזה נשלף ממש בקלות. זה ממש קל. זה מפה. וואו, זה מגניב. וזה פילטר שקל ממש לנקות. יש לנו פה פילטר שהוא גם כן עם הפסים האלה, שזה מאוד מסוגן, וזה נוסיף גם כן סטייל לקדימה של המארז, במיוחד עם ה-RGB. והוא יושב עם קליפס, נורא קל לפרק אותו ולהחזיר אותו. זה נכון. הוא יושב יפה. אני חושב שאלה דברים
שאתה יודע, הם כל כך לא מבוטלים וחסר אותם במארזים, נגיד במארז שלך אין את זה. נכון. מסובך לעשות את יחסית זה. יחסית מסובך, נכון. נכון. אז כן, חד משמעית, יש פה חשיבה מאוד יפה של אנטיק, הם מרימים את הרמה מאוד. מאוד, אני... זה מארז שמאוד אהב. זה כאילו, זה מארז שיצא עם הפי אחד, והוא הולך חצי ממנו, ויש בו את כל מה שיש בו פי אחד. זה מארז מגניב ממש. הוא נותן תחרות מדהימה, אני חושב, לכל מארז, בכל נקודת מחיר אפילו פי שתיים ממנו. כן, נכון. כן, יפה מאוד. בגלל זה אני אוהב להמליץ עליו. מה אתה מעדיף מבחינת ה-IO? אתה מעדיף שזה מחובר, המיקרופון והאוזניות? לא. שאתה מעדיף את זה בנפרד? בנפרד. רוב האנשים, מה אתה חושב יעדיפו? לא יודע. רוב האנשים? אני לא הייתי משתמש בזה בכלל, כן, אבל... בסדר. עדיף לחבר מאחורה. רוב האנשים נראה לי מחברים USB. אתה יודע מה, אני אגיד ככה, בגלל שיש את המאחורה, לא מפריע לי שזה מחובר, כי יש הרבה מאוד אוזניות היום שמגיעות אם זה מחובר. אתה מגיע? אני נחתכתי. תשבל, הקשתי דם. שלכם. דימנתי! אז לסיכום, עברנו על שלושה מארזים, בעצם מארז אחד ואפילו בכמה גרסאות, אז אפשר להגיד ארבעה מארזים. התחלנו מה-AX81 Elite, AX90 וה-P20C, ובעצם כל אחד מהם נותן מענה לאיזושהי קטגוריית תקציב אחרת. אנחנו, כרגיל, מאוד מאוד אוהבים לראות את המארזים הזולים האלה של אנטק, שנותנים תמורה מאוד מאוד גבוהה למחיר. הרבה מאוד אנשים מחפשים בנייה תקציבית, ואצל הרבה מאוד אנשים, למרבה הצער, המארז נכנס בחשיבות קצת יותר נמוכה מחלקים אחרים. זה מובן, בכל מקרה יש חשיבות למארזים ברמה יותר גבוהה, אבל זה המצב, ונחמד מאוד לראות שאנטק תופסים את הנתח שוק הזה, ובעצם נותנים מענה בכיף. אז ה-AX81, כמו שאמרנו, מתחיל בכמה 200? 70. 270 שקלים. קצת קטן, אפשר להכניס פה כמעט הכל, בלי שום בעיה. ה-X90, מארז, מיד טאוור, יותר גדול, יותר מרווח, פחות או יותר אותם פיצ'רים, אותן תכונות, אבל קצת יותר גדול. הפילטר הקדמי שלו הוא מש קצת יותר פיין לעומת פה, שזה רק המש המתחתי, והוא יעלה 330 שקלים. וה-P20, שמגיע במספר גרסאות, החל מ-370, 70 וקצת, עד לאזור ה-409 שקלים לגרסת ה-RGB כמו זו שנמצאת כאן. אנחנו מאוד נהנים לעשות את הסרטונים האלה. טוב, לא יודע אם מאוד נהנים, אבל אנחנו נהנים לעשות את הסרטונים האלה. בעיקר כי נחמד לראות סוג של, זה לא חדשנות, אני לא יודע אפילו אם להגדיר את זה חדשנות, אבל נחמד לראות שיש פה מיצוי מטורף של תמורה למחיר, וזה לא עוצר. אנטק. אוקיי. Okay. עבודה מעולה. עוד שאלה אליך. כן, בני. מה לפי דעתך הרכיב אחרי המארז, מסכים איתך שהמארז לא מסתכלים עליו כל כך הרבה, כמו שצריך, מה הרכיב הבא שלא מתייחסים אליו מספיק בחשיבות? שצריך להשקיע בו יותר כסף, ובדרך כלל רוב אנשים... ספק. צריכים, יפה, ספק. אבל יש עוד משהו. מה? לוחם. לוחם זה קצת יותר מורכב, ספק זה... ספק? היום יש קצת יותר מודעות בגלל הכרטיסי מסך, כי אנשים הבינו שקורה משהו וצריך כאילו להגזים עם הספקים, אז אפילו בדרך כלל אני רואה אנשים שרוצים ספקי 1000 או 1300 ואט בלי שהם צריכים בכלל להתקרב לשם. אני חשבתי שהייתה מודעות יותר בגלל שהתפוצץ איזה ספק אחד עלה באש השני. לא, תתפלא, אנשים לא יודעים את זה. אבל כן, ספק, מה אמרתי הדבר השני? לוחם. אנשים זורקים על לוחם. אבל גם מצד שני, אתה רואה אנשים מצד שני שלוקחים לוח הם פסיכופתי בלי שאין להם שום שימוש בדבר נכון. הזה, כי הוא נראה יפה. טוב, אבל כל זה לסרטון אחר, אז נתראה, יאללה ביי! אוי! ככה זה שנולדים?